יוסי, מזל טוב ליום הולדתך, אנחנו מאחלים לך הרבה אושר ואהבה והצלחה בשנה הבאה. אתה מוקף בהרבה אנשים שאוהבים אותך בארץ ומעבר לאוקיינוס בבוסטון. אתה עושה כל כך הרבה לאנשים, אבל אני מניחה שזה יחזור אליך במהרה. הרבה הצלחה ובריאות בשנה הקרובה. אוהבת אותך, אחותך, ועכשיו אני אעביר אותך לבן שלך, רועי. מזל טוב. אבא, מזל טוב, המון הצלחה, בריאות ואושר. אוהב אותך בקרוב, אוהב אותך המון. שיהיה לך את הימולדת הכי טוב בעולם. תוכה רבי. יום הולדת, לגיל 60, נראה אותך בעתיד הקרוב ונחגוג עם הרבה לבבות ועבודות בחצר. לבבות. מזל טוב. יום הולדת שמח, יום הולדת שמח. מזל טוב יוסי, אני אוהב אותך. Come on a little closer. Okay, and then everybody. Yeah. Come in here. I can't wait to meet you. Happy birthday and much love. Yeah. Okay, you want to